תודה רבה לכם. נעים לי, ממש נעים לי להיות כאן עם חברים יקרים, עם שר האוצר משה כחלון, שעושה עבודה יוצאת מן הכלל, עם שר הבינוי והשיכון שעובד לצידו, לצידנו, ועושה עבודה יוצאת מן הכלל, עם אביגדור יצחקי שבא למילואים בג'ינס, כל הכבוד, אני אומר לך, החלטתי ללמוד ממך, עם עדיאל שמעון. ממתי רמי קיבלה מחיאות כפיים, אתה יודע? רק בשנים האחרונות. תמיד לי לפני זה, זה תמיד היה קריאות מסוג אחר. ואני רוצה גם לברך את חגי רזניק, ולברך כמובן, אני רוצה להגיד לכם, גם את האיש הזה שיושב לידי כאן, יואב הורוויץ, אתם לא מכירים אותו, אבל הוא עוזר, הרלה שלי, הוא עוזר בהרבה דברים. אדוני הרב, עושים את זה באמונה גדולה, את העבודה הזאת. ואנחנו באנו הנה, כפי שאמר השר גלנט, מהצפון, בסיור של הקבינט בפיקוד צפון. אני חייב להגיד, אנחנו חייבים להצדיע כולנו לצבא הגנה לישראל. הוא שומר על המדינה שלנו, הוא שומר על הגבולות שלנו, ובאותה מידה אנחנו מצדיעים לשירות הביטחון הכללי ולימ"מ ולצה"ל, שתפסו את המרצח הזה ונתפוס גם את האחרים. יש לנו נחישות בלתי רגילה להגן על המדינה שלנו. זה שוני גדול בתולדות העם שלנו, היכולת שלנו להגן על עצמנו בכוחות עצמנו, ואנחנו עושים את זה. אבל מה שאנחנו עושים, ומשה, מה שאתה מוביל עכשיו, זה לא רק לשמור על הארץ שלנו, זה לבנות את הארץ שלנו. אנחנו בונים את מדינת ישראל, אנחנו בונים את ארץ ישראל, אנחנו בונים את הנגב, אנחנו מבטלים את הפריפריה. פעמיים. אחד שאנחנו מקרבים אותה. פשוט יוצרים עורק תחבורתי, שעה לתל אביב. אגב, תאמינו לי, אין פקקים ברכבת, אין פקקים. זה עובד וזה כיף. הם לא נותנים לי לנסוע שם. אומרים, אנחנו צריכים לא חשוב. אבל אתם יכולים ואתם עושים את זה. זה דבר נפלא. והדבר השני זה לבנות, לבנות כאן, אבל זה לא רק לבנות בתים. אנחנו רוצים שהתשתיות יקדימו, שלא יעכב אחד את השני. וזה הרעיון של הסכם הגג. ומשה, כמה כבר חתמתם? 26 הסכמי גג במדינת ישראל. אנחנו בונים את מדינת ישראל. ופה יש שינוי. אני אומר לך, אני לא צריך את הפרה העיוורת, אביגדור. אתה יודע, לקחת מישהו, יואב הורוויץ, לפני שהוא בא לעבוד אצלי, היה מנכ״ל אביס. אביס מוכרת מכוניות, מה שיוצא מהצי ועוד כהנה וכהנה. הוא סיפר לי שהמקום הכי מצליח מבחינת רכישת מכוניות היה בנתיבות, הסניף הכי מוצלח שלו. זה אומר לכם משהו. ואתם רואים מסביב כל מה שנעשה, והתשתיות, והתחבורה, והבתים, והמתנסים, והחינוך, יחיאל, החינוך. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו על החינוך. יחיאל מחנך אותי כל הזמן. אני קורא לו ראש העיר הקודח, כי הוא קודח חור בראש לי, חור בראש לאחרים. אבל מצאתי פתרון אדיר, העברתי אותו לפני שנתיים לשר האוצר משה כחלון ולשר הבינוי והשיכון. נגמרה הבעיה. פתרו את הבעיות. ואיך אמר משה? תשמע, זה קליינט קשה. אתם יודעים למה? כי אכפת לו מנתיבות, אכפת לו מנתיבות. הוא רוצה, מקדיש את חייו לנתיבות, ממש ככה. מקדיש את חייו לנתיבות. אז לפי התוכנית הזאת, אני רוצה שתדעו, ידידיי, תושבי העיר, העיר הזאת באמת הולכת להיות 100,000 איש תוך עשור, ואני אגיד ככה, אני לא בטוח שאני אהיה כאן, אני די בטוח שמשה ויואב יהיו כאן, אבל אני 100% בטוח שיחיל, אתה תהיה פה, יחיל זוהר אימפריה, תמשיך להנהיג ולבנות, כל הכבוד לך וכל הכבוד לכם. תודה רבה, יום חג לנתיבות. תודה רבה לכם. חברים, נשאר לראש הממשלה עוד דבר אחד קטן, וזה החתימה. ולרגע החיתום, אני מתכבדת להזמין אלינו לבמה גם את מר יחיאל זוהר, ראש העירייה,
מר משה כחלון, שר האוצר, מר יואב גלנט, שר השיכון, מר אביגדור יצחקי, ראש מטה הדיור במשרד האוצר, מר עדיאל שמרון, מנהל רשות מקרקעי ישראל. בבקשה.